נו ביי. צילמת? אני רואה את הפלאש כבר שעה. זה וידאו. לך אחורה. בוא'נה, זה וידאו? זין, בגדת בי. מה, הוא הקיא? הוא רוקד. תרקוד, שיהיה משהו בפייסבוק. דנס, פאט בוי, דנס. תשלח את זה לגרושה פלוס 2. גרושות? שלחתי לאנדרי. מה? פרנדס. זה יצור אותה. צד אותו? מיסטר לוני. אני גר פה. אין לי בעיה לעשות את זה. זהו, מספיק, לא? דקה כבר. מיסטר לוני. די, תסיים, זה. מה קרה, אליוס? איף, מריחים שנפל על הידיעה. שיב, היביה, תדליק חצי. די, תפסיק, מה? חייב עשן, אחי. שתי מים. עשן! מים? מי